חז"ל מספרים שפעם אחת ביתו של הקיסר הרומאי שאלה את רבי יהושע בן חנניה, איך יכול להיות תורה מפוארה בכלי מכוער? הוא חיצונית, לא היה נראה טוב. והיא ברומא רגילה שגוף זה המרכז, והיא לא היה לה מעצור בדיבור שלה, עם הגאווה שבה, אז ירדה עליו. אמרה לו, מה זה, תורה מפוארה בכלי מכוער, אתה כזה פיקח, תראה באיזה כלי הפיקחות שלך נמצאת. אמר לה, סתם שאלה, תגידי, היין בבית אביך, באיזה כלים נמצאים? אמר לו, הכל חביות של חרס. אמר לה, אני מתפלא עלייך. כל העולם משתמש בחביות של חרס ליין. ואביך, קיסר רומא, הוא כמו כולם? אמר לו, אז מה צריך להיות? הייתי מצפה שכל היין של הקיסר יהיה בכלי כסף, בכלי זהב. אמר לו, אתה צודק. הלכה אמרה לה, אחראי שם, תחליף את כל החביות של החרס בכלי כסף, כלי זהב, מתכות. מה זה הדבר הזה, חרס? טוב, הוא הבין שזה לא הגיוני, אבל מה הוא יעשה? נתנה הוראה, החליף את הכל. אחרי חודש מגישים כל ארוחה, היום מגישים לקיסר יין. שותה את היין חמוץ. אמר, תביאו מחבית אחרת, הביאו מחבית שנייה, חמוץ. כל היין החמיץ. קרא לאחראי על היינות, מה זה? אמר לו, סליחה אדוני הקיסר, אני לא אשם. הבת אמרה לי. קרא לביתו, אמר, תגידי, את שפויה? הרסת לי את כל היין, זה המון כסף. אמרה לו, אבא, אני לא אשמה. החכם היהודי שאתה כל כך מעריץ אותו, רבי יהושע בן חנניה, הוא אמר לי. קרא לרבי יהושע, אמר לו, מה, אני אמרתי משהו? היא אומרת, אתה אמרת. הוא אומר לו, אני עניתי לשאלה שלך. את שאלה תורה מפוארה בכלי מכוער, רציתי להגיד לך, יין טוב, שמים בכלי חרס. הוא ידע שהיא תלך לעשות, אבל ניסח בצורה שהיא תתחרט על הרגע שהיא דיברה. אז אמרה לו, אבל יש חכמים שהם גם יפה תואר. אמר לה, אם היו מכוערים, היו עוד יותר חכמים. למה? כי אדם שהוא יפה, הוא הרבה מתעסק בחיצוניות. מעניין אותו איך אני נראה ומה חושבים עליי. אבל אדם שיודע שהיופי שלו לא מעניין אף אחד, אז הוא מרוכז בדברי חוכמה, בלימוד, מפתח את עצמו מבחינה רוחנית, כי החיצוניות פחות מעניינת אותו. לכן באמת כתוב במזמור אשת חיל, שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתהלל. במה היא תתהלל? הסבירו המפרשים, היא תתהלל ביופי שלה. אישה שהיא יפה תואר, אז נכון, שקר החן והבל היופי, אבל אם יש לה יראת שמיים, תהלל אותה גם על היופי שלה. למה? כי אם היא מכוערת ויש לה יראת שמיים, זה לא חוכמה גדולה. אבל אם היא גם יפה תואר, ובכל זאת היא יראת שמיים, כי יודעת מה עיקר, מה תפל, אז תשבח אותה גם על היופי שלה, כי היופי אצלה שימש ככלי לעלייה רוחנית, לכלי להתגברות על הניסיונות ועל הפיתויים של העולם. זה מסביר לנו למה חז"ל משבחים את שרה אמנו שהייתה יפה תואר, את אסתר המלכה, משבחים חז"ל נשים יפות בהיסטוריה היהודית. אבל אם שקר החן והבל היופי, למה שיבחו אותם? התשובה היא, בגלל שהיה להם יראת שמיים, אף על פי שהיו יפות תואר. ואז גם היופי הופך להיות מעלה, כי זוהי בעצם שלמות של אדם, שהיא גם יפה וגם יש לה יראת שמיים, משתמשת ביופי ככלי לעלייה רוחנית.